שלום, שלום. אני שמח שחזרתם אליי לעוד תוכנית שמאפשרת לכם ללמוד ולהעמיק את הידע שלכם בכל מה שקשור ליסודות הבישול. התפקיד שלי הוא לתת לכם את הבסיס, ואחר כך זה התפקיד שלכם לקחת את זה לאיזה כיוון שתבחרו ושתרצו. אני לא כאן כדי להעביר לכם הדרכות על יצירתיות, אבל אומר ואדגיש שהיצירתיות היא ללא ספק אחת היסודות ההכרחיים לכל בשלן. בשבילי יצירתיות היא המצאה של דברים, ניסוי, צמיחה, לקיחת סיכונים, שבירת חוקים, עשיית טעויות ומעל הכל, הנאה. אז לפני שאתם לוקחים עצה מכל אחד בתחום הזה, תחשבו קודם כל על יצירתיות שלכם, כי במטבח זה שווה הכל. היום בתוכנית נענה על שאלות בסיסיות בנושא המטבח, שהן הקרקע ממנה תוכלו להמריא עם הדמיון. אני מרגיש מוזה של יצירתיות שמגיעה אליי. אז בואו נתחיל בתוכנית, ממש עכשיו! ניר שואל, ראיתי בעיתון איזו פרסומת למערה סכינים והאמת שלא ידעתי שיש כל כך הרבה סוגים. מה ההבדל בין כל הסכינים? האם יש לכל אחד שימוש מיוחד? ניר, תיזהר יקירי, סכינים יש הרבה, והרבה זבל מוצע למכירה, ולרוב הם מחירים מאוד זולים. אני נאמן למשפט שאומר, הזול עולה לפעמים יקר מאוד. יש אין סוף סכינים טובים ומאוד טובים, והם עולים הרבה כסף. מה שקובע את המחיר הוא סוג הלאו, המבנה של הסכין, ושם היצן וארץ מוצאו. אני מציע לך לבנות לך מערך של סכנים לפי הצרכים שלך, ולא לקנות סד מובנה. אכן, יש לכל סכין שימוש משלו. יש שם פוליוולנטים או רב שימושים כמו סכין שף, וכאן יש סכין שף שהוא בגודל של שבעה אינץ', הוא נקרא מספר שבע, שהוא ממש רחב. הוא ממש טוב לכמעט כל עבודה. יש גם במידה עשר, זה תלוי בגודל של היד שלך, בנוחיות שלך, אבל זה הסכין האולטימטיבית לעבודה של היום-יום. יש למשל סכין מסור, שהוא סכין שטוב גם לעוגות וגם ללחם למשל, ואפילו אצלי במסעדה אני מפלט סלמונים גדולים. מהראש עד הזנף אני מוציא את כל הפילה. יש לנו גם כן סכין מאוד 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 שימושית. שזה הסכין לפילוט דגים, ויש כמה גרסאות, זו גרסה מפינלנד, היא מאוד מישה, כפי שאתה יכול לראות, עליו היא ממש חדה, צריך מאוד להיזהר, וכשאני מפעלת דג, אני פשוט מכניס בתוך הבשר, בין ההידרה לבשר של הדג, ואני מתחיל להרים את הפילה. זה ממש סכין מאוד מאוד ייחודית, וכמובן צריך לשמור אותה ממש חדה, בכלל, לכל הסכינים. ויש לנו את הסכין הנפוצה ביותר בכל מטבח. זה הסכין שאנחנו קוראים לזה טורנה. מאיפה המילה טורנה? מילה סובב, חותכים ירקות עם זה. זאת סכין מאוד קטנה שמשמשת לנו כמעט לכל, לקילופים, לחיתוכים קטנים, ואין מטבח, אין שף שלא נושא סכין כזאת. זה מה שאני מציע לך להתחלה. כמובן שאין סוף סכינים. יש לפירוק בשר, לחיתוך סלמון מעושן וכו'. הדבר החשוב הוא לקנות מייצרנים מוכרים. במדינות הטובות ביותר בהם מייצרים סכינים טובים, אין. צרפת, גרמניה, יפן, סרלד ושוויץ. ואם תרצה לקנות סכינים טובים, אל תעשה את זה להצטעץ אצל התחנויות שמתמחות בזה במכילת סכינים והשכזתם המקצועית. אם רוצים להשכיז בבית, צריך לדעת שיש לרכוש מיומנות רבה כדי לא להרוס את הסכינים. ובכל זאת, אני ממליץ לקנות אבן השכזה טובה אצל החנויות המקצועיות ושתון לגימור ההשכזה. אני לא ממליץ את השימוש של כל מיני מכשירים להשכזה עם סכיני גלגלת. הפעולה הבסיסית של ההכרזה מתבצעת בזווית של 45 מעלות לאותו כיוון. כשמרטיבים את האבן עם מים או שמן לפי הוראות היצן. אני חוזר ואומר שעדיף שמישהו מקצועי יעשה את העבודה. אבל אם בכל זאת אתה רוצה לדעת איך עושים, אני אסביר לך. יש לי כאן אבן שאם הוא שתהיה במים, אני אקח למשל את סכין הפעילות שלי, אני אזרוק טיפונת מים על האבן, ואני בזווית של 45 מעלות כל הזמן בתנועות אחידות, לאותו, לאותו כיוון. גמרתי עם הצד הזה, עכשיו לצד השני. אני כבר מתחיל להרגיש, גמרתי, מה שאני עושה, אני לוקח שטון כדי ליישר את העבודה. ואז בזווית גם של 45 מעלות, אני נותן מכה כזאת ומכה כזאת. מכה כזאת ומכה כזאת, מכה כזאת ומכה כזאת. זהו, עכשיו עליו חד. ועוד משהו, בחילת הידית זה עניין סובייקטיבי לחלוטין. העיקר שהאחיזה תהיה טובה ונוכל למשתמש. כמובן שבמקרה שקונים ידית של עץ, כדאי לדעת שהמתכת שליו היא גוש אחד ללא הלחמה מהידית עד הקצה של הסכין. סכינים טובים שמטפלים בהם בצורה נכונה, יכולים להחזיק הרבה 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 זמן. לי יש סכינים שאינני נפרד מהם עוד מתקופת בית הספר לבישול בפריז משנת 1982, והטבחים שלי צוחקים על זה, ואני כל כך אוהב אותם. חייבים לדעת להשתמש בסכין ולשמור אותה, ולשם כך יש להשחיז אותם במקצועיות רבה, וזה ניתן וחייבים ללמוד היטב. מקווה שעזרתי ולהתראות. בלה ממעלה אדומים שואלת, אני תמיד שומעת על תערובות עלויים כמו בוקה גרני, קארי, ראסל חנות או בארד. אני רוצה להכין את זה בבית, מה אני צריכה לדעת ובאילו תבשילים אפשר להשתמש בהם. קודם כל בלה, די שכל התערובות בסופו של דבר צריכות להתאים לטעם ולחך שלך ושל סועדך. התערובות הללו יש להן מאפיינים גיאוגרפיים מחד גיסא וסובייקטיביים מאידך גיסא. דהיינו, כל אחד משתמש בהן באיזון הטוב שלו. יש קווין ממחים פחות או יותר, והמינונים בין המרכיבים תלויים במי שמרכיב אותם. בואו נתחיל עם הבוקה גרני. הבוקה גרני הקלאסי הוא אינו תערובת של תבלינים מיובשים, אלא של עזבי טיבול כגון טימין, רוזמרין, טרגון, עלי דפנה, פטרוזיליה וירקות כמו קרישה, סלר אמריקאי ושום. הכל קשור בתוך עלי של קרישה עם חוט שפגד. או בתוך בת סינון. הבוקה גרני נוכח כמעט בכל התבשילים הצרפתים, כמו ביף בורגיניון, בלנקט ותבשילי דגים. גם כאן כל שף משחק עם ההרכב של הבוקה. הראסל חנות מקורו במרוקו, והוא מאוד מאוד חביבי עליי. פירוש המילה ראש החנות, זאת אומרת שמרכיבים אותו עם כל טוב מחנות התבלינים. בדרך כלל הוא כולל קינמון, כמון, אגוז מוסקת, הקליפה של המוסקת, שנקרא מסיס, פלפל אנגלי, זנגוויל, פלפל שטה, זירי כוסברה, פפריקה מתוקה וחריפה, כורכום, שומר יבש, כוכב אניס, ויש המוסיפים פרחי לבנדר יבשים ופרחי ורדים יבשים. כל המרכיבים עוברים את התהליך של כליאה וטחינה במכתש. הרסר חנות טוב במרקים כמו מרק חרירה, בטאז'ינים ותבשילי ירקות למיניהם. התערובת הבאה היא הבערת, שמגיעה ממחוזותינו, והשימוש נפוץ הוא בטורקיה, דרך איראן, עיראק, כורדיסטן, סוריה, ירדן וישראל. המרכיבים הם בדרך כלל פלפל אנגלי, פלפל שחור, זירי הל, ציפורן, זירי כוסברה, כמון, אגוז מוסקת, פפריקה מתוקה וחריפה. בטורקיה מוסיפים גם נאנה, השימוש שלו הוא לתבשילי בשר, עופות, כבש, דגים ולמילוי אורס ולמרקים. הקארי היא תערובת מזרח אסייתית והגיעה ממקור מהודו. משתמשים בה בהרבה מטבחים בדרום מזרח אסיה ובכל אזור יש את התערובת עם האפיון השונה שלו. לרוב הוא מכיל פלפל לבן ושחור, קינמון, אגוז מוסקת והקליפה של התרמיל שלו, שנקרא כמו שאמרתי קודם מסיס, זירי הל, שחור וירוק. עלי דפנה, זירי כמון, כמובן שיש מוסיפים דברים מיוחדים כמו כוכבי אניס, שומר וחלטית, שהוא צמח תבלין שגדל באיראן, אפגניסטן ונדמה לי שגם קשמיר. כאן לפי המסורת יש לקלוט את הקארי לפני השימוש כדי להעצים את הטעמים. השימוש בקארי הוא לאורז, לתבשילי ירקות, למנות של נודלס ובשר. ויש גם את התערובת הקייג'ן שמגיעה מניו אורלנס הברית, שהיא בעצם תערובת שמשתמשים כדי להשחיר בשר. אני מציע לך שתי דרכים להכנת התערובות. א', לקנות תערובות מוכנות של תבלינים במקום בו את יודעת שהן טריות, כמו בשוק לוינסקי בתל אביב או בשוק מחנה יהודה או בשוק הכרמל בתל אביב. ב', לקנות תבלינים בנפרד, לקלוט אותם לבד ולטחון בבית בתוך מטחנת קפה חשמלית. המאמץ השתלם מאוד מאוד. בלה יקרה, אני מקווה שהתבשילים שלך יהיו מוצלחים בעזרת התלווין, ואני כבר מדמיין כאן מאולפן את הניחוחות הנפלאים. להתראות. בשנים האחרונות מתגברת הדרישה לבשר טלה, והצריכה שלו נמצאת בעלייה. זה קורה הודות לפריחה הקולינרית שיש, ובמקביל, לשיפור משמעותי באיכות בשר הטלאים. אחד הדברים שגרם לרבים ליראתה שנים מבשר טלה הוא הריח הכבד האופייני לזני הכבש המקומיים. יבוא של טלאים, בעיקר מאוסטרליה, שהם פחות ריחניים, והכלאות שנעשו עם זנים מקומיים בלדים, יצאו לבשר עדת עד מעריצים, שעד לאחרונה התנזרו ממנו בגלל אותו ריח אופייני. אם אתם מתכננים לארח אנשים ולהכין להם בשר טלה, כדאי בכל זאת לבדוק איתם מראש אם הם מעדיפים את סוג הבשר הזה או לא. אולי יראה לכם מוזר, אבל החלק הכי מבוקש וגם הכי יקר יחסית בטלה הוא השומן. הסיבה לכך היא שהוא מעניק לכל סוג של בשר ניחוח וטעם של טלה. שוער מאוד הוא עוף, תשמח לתוספת טעם טלה, ואפילו קבבים מסוגי בשר שונים. עקרונית, הטלה גם כן מתאים מאוד לטחינה ולהכלת מחלים אקזוטיים כמו סיניה, קבבים, קבבונים ובשר למידוי של ירקות. צלעות הטלה הקדמיות הן אטרקטיביות במיוחד. כדי לבשל אותם מגלפים אותם סביב העצם ומשאירים את העצם חשופה. אפשר לצלוט אותם בגריל או במחבת, אפשר גם להשאיר אותם מחוברות בשדרה ולסיים את ההכנה שלהם בתנור. הצלעות האחוריות הן בצורת טיבונים קטנים והן מעולות לצלייה ולטיגון. כתף הטלה הוא נתח מעולה למילוי וצלייה ארוכה, ניתן גם להשתמש בו לתבשילי גדרה כמו טלה בקארי, גם האוסבוקו מתאים מאוד לבישול ולצליה ארוכים, הוא נראה מעולה כמנה אישית, מדובר בנתח הסיסי ביותר וטעים להפליא בתוספת קטניות. את שוק הטלה ניתן לפרק לשיפודים או לצלות בשלמותו, למשל בשיטת הז'יגו הצרפתית, כלומר צליה של נתח שלם בו הבשר נשאר בפנים במצב מדיום, אדמדם. אפשרות אחרת היא צליה איטית וארוכה המחמיאה מאוד לטעם הטלה עד שהוא כמעט מתפרק מהעצם בעצמו. חזה הטלה הוא שומני ואינו מכין הרבה בשר על העצם. למרות זאת יש לו מעריצים רבים. הוא מעולה למרקים, נזידים ולצליה ארוכה. לא משנה באיזה נטח בשר טלה תבחרו, בבישול הנכון מובטחת לכם מנת טעימה מאוד. לטיפים נוספים, ייכנסו לעמוד הפייסבוק שלנו או לאתר גודיס.TV. מיקה מרצליה שואלת, מה ההבדל בין טארט, פאי וקיש? מיקה, שלום. בואי נעשה סדר קטן. טרט היא מילה צרפתית, פאי היא מילה אנגלית, וקיש היא מילה צרפתית שמקורה בשפה שמדברים בחבל אלזז שבצרפת. השאלה שלך ממש במקום, מכיוון ששלושתם לפעמים כל כך דומים, עד כדי כך שהגבולות ביניהם מטשטשים. אתחיל בקיש, שכמו שאמרתי, מקורה בלזז מהמילה קייחה קייק, שפירוש המילה עוגה או מאפה. הקיש עשוי תמיד עם תחתית של בצק פריך, ועם מילואים שונים כמו גבינה ובייקון, הידוע בשם קיש לורן הוא המפורסם ביותר ויש גם קישים שעשויים מפירות וקלישה ואני אסביר לך פחות או יותר איך עושים את זה. קודם כל עושים בצק פריך, שבדרך כלל אני עושה אותו עם, אני אתן לכם מתכון מדויק, 250 קמח, 125 גרם חמאה, חלמון אחד, שלוש כפות מים וכפית מלח. אני עושה בצק, לש אותו לא הרבה כדי לא לחמם את הבצק עוטף אותו בניילון נצמד וניאר נצמד ושם אותו במקרר במנוחה של 20 דקות, 30 דקות. לאחר מכן, בעזרת מערוך, אני פותח אותו ומניח אותו בתוך תבנית עם חמאה. נותן לו עוד פעם מנוחה של 20-30 דקות בקירור, ואז אני שם את המילוי. אמרתי לך קודם על הקיש לורן, אז אני יכול לשים בייקון או כל נגניק אחר. מפזר גבינה. גבינה, ואם את שומרת כשרות, את יכולה לעשות אותו עם פטריות מוקפצות, עם כמה סוגים של בצלים. ואז אני עושה מה שנקרא רויאל. הרויאל זה המליט, והמליט היא מורכבת פשוט מרבע ליטר חלב, רבע ליטר שמנת, שני חולמונים, שני ביצים, צד מלח ואגוז מושקט. את שופכת על המיל... על המילוי, את המליט, ומכניסה לתנור ל-20-25 דקות. לתנור 200 מעלות. עכשיו, מאוד מאוד חשוב שהתנור יהיה חם על מנת שהבצק לא יתכווץ, ואז במקום קיש יהיה לנו חביתה. הקיש בדרך כלל נאפה בתבנית עגולה, אבל אפשר לעשות אותו בתבנית מלבנית ואפילו מרובעת. עכשיו, מאוד מאוד חשוב לדעת שקיש זה לא באופי כזה, כמו שרואים בכל מיני מקומות בארץ. קיש תמיד באופי של שלושה לכל היותר ארבע סנטימטר גובה. טוב, עכשיו בואו נעבור לפאי, שמקורו מאנגליה, שיכול להיות מתוק או מלוח, והבצק יכול להיות פריך או בצקלים, יש כאלה שעושים בצק על בסיס של קמח ושומן של חזיר או של אבז. עכשיו, הוא יכול לשמש כתחתית או ככיסוי מעל המליט, ישנם פאים של פירות למיניהם ושל בשרים למיניהם כמו ארנבת, עוף או אפילו חרזונות. המפורסם ביותר שיש באנגליה זה פאי עם כל מיני יוחמניות ופירות ותפוחים ואני ממליץ לך לעשות, את יכולה לקחת תבנית, לשים פירות או טריים או חצים מבושלים, להניח מעל זה אה, בצק ולהכניס אותו לתנור וככה להגיש אותו. אוקיי, אחרון החביב הוא הטארט, שהוא בעצם מאפה עם תחתית של בצק אלים בצק פריך או סבלה, שבדרך כלל נושא מעליו מילואים שונים של ריבה, קרמים או פטיסייר או מרנג, או רואה לפוי ומעל זה פירות, כמו למשל תפוחים. אם כי יש אחד שהוא מאוד מאוד ידוע, וכבר דיברתי בתוכנית אחרת, שזה טטן, שממש מקרמלים תפוחים בחמאה וסוכר, מניחים מעל זה בצק ואופים בתנור, והופכים לאחר האפייה. יש להם כן טרטים של פירות יער, שאופים בצק פריך. שמים על זה או קרם פטיסייר או ריבת פירות, ומעל זה מניחים את הפירות הטריים. מיקה, כמו שכבר אמרתי לך, לפעמים הגבולות הם דקים כל כך ותמצאים מתכונים כמותרת פטריות, וזה גם קיש פטריות, וזה בשני המקרים נכון. אני מקווה שהצלחתי להעביר לך מה מאפיין כל אחד מהם להתראות בינתיים. מעולם לא הייתי חובבת פשטידות מדופלמת. אחרי שעברתי לטבעונות, מי בכלל רצה להתעסק עם האפה שכולו טועפות של מוצרים מן החי? אלא שהסקרנות הכריעה אותי, ובסופו של דבר יצאתי לחיפוש אחרי מתכון מוצלח לפשטידה טבעונית. לכל פשידה יש בסיס. לרוב זו אותה תערובת מוכרת של שמנת, גבינות וביצים, שנטרפות יחד לבלילה ומאחדות את כל העסק. הרעיון הוא למצוא חומרים אחרים, טבעוניים, טעימים ומתאימים, שימלאו את אותו תפקיד. אין כאן נוסחה מדויקת ואין תחליף שהוא אחד לאחד. הרעיון הוא לבנות מראש מתכון טבעוני לפשטידה עסיסית ויציבה, ולא להתעסק עם המרות והחלפות, כי זה יעבוד פחות טוב. במה בוחרים? זה לגמרי עניין של טעם וסגנון. צריך לנסות כדי לדעת מה מתאים לנו. למשל, טופו. המוצר הפלאי הזה לא מפסיק להפתיע, והוא בהחלט מתאים לשמש גם כבסיס לפשטידה. את הטופו טוחנים במעבד מזון יחד עם בצל, מוסיפים קמח כלשהו, שמיד נגיע אליו, אפשר להוסיף מים או חלב סויה לא ממותק. יש שמשלבים בסיפור גם טחינה גולמית, בעיקר בשביל המרקם. אפשר להוסיף גם אבקת אפייה כדי לעזור לפשטידה לטפוח קצת. מה לגבי קשיו? גם במתכוני פשטידות, האגוז המתקתק הזה מוכיח את עצמו. בתהליך פשוט של אשריה וטחינה עם מים, לימון ומלח, התקבל ממרח עשיר, שבצירוף קמח, עם או בלי טחינה, יהיה טעים ממש. גם קמחים שונים יכולים לאחד בין מרכיבי הפשטידה, או לפחות להוות חלק מהחומרים שמהווים את הבסיס שלה. לפשטידות ללא גלוטן השתמשו בקמח חומוס או קמח חדשים, ואפשר גם כמובן לשלב קמח מלא וקמח לבן. הנועזים יכולים לשלב בפשטידה גם קטניות ודגנים טחונים, כמו גרגירי חומוס מבושלים, או קינוע, שישמשו כחומר קושר ומייצב. בכל פשטידה שתכינו, אני ממליצה לטגן את הירקות לפני שהם נכנסים לתבנית. כדאי לשלב שמן זית ושמן קוקוס, רצוי מזוכח שאין לו ארום החזקה של קוקוס, ואחרי קירור הפשטידה, השמן יתמצק ויסייע לה להישאר יציבה. תהיו סבלניים עם הפשטידות הטבעוניות שלכן, הן בדרך כלל כבדות יותר מהפשטידות שאתם מכירים, ומשך האפייה עשוי להיות ממושך יותר, אפילו עד שעה. אז מה, בשביל טעם מוצלח שווה לגמרי לחכות. לטיפים טבעוניים נוספים, היכנסו לעמוד הפייסבוק שלנו, או לאתר goodies.tv. גילה משתאול שואלת, שלום ויקטור, אני מאוד אוהבת את העצות שלך בנוגע לאוכל, ויצאו לי בזכות זה מחלים טעימים. אבל תמיד כשאנחנו מארחים ארוחות גדולות, אני אף פעם לא מצליחה לתכנן נכון את זמני ההכנה של האוכל, וגם לא את זה של הכמויות. יש לך טיפים טובים שיעזרו לי? גילה, שלום, קודם כל תודה על המחמאות. וכבוד גדול שבזכות התשובות שנתתי כאן בתוכנית, את הצלחת להכין מאכלים טובים. אין תמורה יותר טובה למחנך מאשר הצלחת תלמידו. גילה, ארוחה חגית חייבת להיות מאוזנת, מגוונת, אסתטית וכמובן טעימה מאוד מאוד טעימה. יש שאוהבים להתחיל את ארוחה עם הרבה סלטים, וזה יכול להיות נפלא. בתנאי שהם לא יכבידו על המשך ארוחה עם עודף של שומן או פחמימות. הסלטים צריכים לפתות את האורחים ולסמן שעם האוכל בא עטי יש שאוהבים להתחיל עם פתיח קטן, יפה ומגרה, מה שהצרפתים קוראים עמוסבוש, זאת אומרת משעשע חיך. לאחר מכן, תלוי בעונה, הייתי מציע מנת ביניים כמו מרק מעניין, או פרי ים בשילוב ירק, כמו אספרגוס עם רוטף עדין. או מאפה מלוח קטן או ריזוטו קטן. להמשך, שתי אפשרויות. או מנה לצלחת כמו פילה בקר ברוטב על בסיס יין, ציר יין אדום, עם תוספת עדינה של תפוח אדמה, או איזשהו פילה של דג כמו פילה לוקוס או פילה סלמו מתנור עם ירק צבעוני. שתי האופציות האלה קצת קשות לביצוע, לכן יש אפשרות אחרת למנה שלא מצליחה צלחות אישיות, אלא בהגשה מרכזית עם פריסה מוקדמת כמו רוסביב, שוק טלה צלוי, פילה דג סלמור שלם או גדרת בשר לחלוקה. לקינוח הייתי מוותר על העוגות הכבדות והייתי מכין סלת פירות בתוספת של צורבי פירות. לשלב הקפה הייתי מכין או קונה מקרונים טעימים. עכשיו השאלה הקשורה לכמויות והנה כמה נתונים. מנת אורז לסועט לא יותר מ-80 גרם. בשר אדום לצליעה כמו פילה בקר, 150 עד 220 גרם לסועט. פילה של דק כ-200 גרם ללא עצמות בכלל. בשר לגדרה, 800 גרם לפני הבישול. בשר עם עצם כמו שוק טלה, כ-350 גרם לסועט. סלטים במרכז השולחן כ-250 גרם לסועט. ועכשיו... מתי צריך להתחיל את ההכנות של... על מנת שזה יהיה לך נוח והכל יהיה פיקס וטרי? את הסלטים ועם הירקות הטריים כמובן כמה שיותר קרוב להגשה. סלטים וממרחים כמו חצילים כלואים, כרובית או גזר מבושל, עדיף אפילו יום לפני, כדי שיספגו טעמים. גדרות בשר או צלי באותו בוקר יהיה מצוין. לעומת זאת, דגים רק לפני הגשה, כולל חריימה. דג מחומם זה דבר נורא, סטייקים גם כן, על המינות, זאת אומרת במקום. עכשיו, הקינוח, כמו עוגה או קרם מבושל, את יכולה להכין יום קודם לכן, אבל סלט פירות הייתי ממליץ לך באותו יום, וכמה שעות לפני ההגשה, לא יותר, ומקררים אותה טוב טוב על מנת שיהיה רענן, והחיבור הטעמים יהיה מצוין. פרט קטן וחשוב, אנו ישראלים אוהבים לחם. אך היום יש לחם איכותי, עדיף איכות על כמות, שני סוגים עד שלוש ולא יותר, על מנת שהאורחים לא יתמלאו בפחמימות. וזהו, אני מקווה שיכולתי להועיל ולכוון אותך לארוחה הבאה, להתראות ובתיאבון בארוחה, ואולי תזמין אותי, פשוט. איך שהזמן עובר מהר. והסתיימה לנו עוד תוכנית מרתקת. אני מקווה שהצלחתי לתת לכם את הכלים הבסיסיים, הטכניקות והיסודות לבישול המוצלח. ועכשיו אתם יכולים להיות יצירתיים, להשתמש בדמיון וליצור מנות טעימות ונפלאות. בין מנה למנה, אל תשכחו להיכנס לעמוד הפייסבוק שלנו ולאתר goodies.tv ולמצוא שם עוד המון פרטים ומתכונים נפלאים. ועד הפעם הבאה שניפגש, שיהיה לכם בתיאבון ואין פרובצ'ו.